קורה חברים? ברוכים הבאים לסרטון חדש. וחברים, אנחנו כאן עושים טיול אופניים. הנה נווה, אלישמע, וזה אני נבו, השרירן. חברים, יאללה, בואו נתחיל בטיול אופניים. חברים, התחלנו את הטיול. הנה נווה, אלישמע. ימינה, נווה, לאן אתה הולך? כביצות. חברים, אנחנו נוסעים פה. הנה נווה שם מאחורה חברים. אני עם יד אחת והוא לא מספיק להפוך את הקצב, אתם מבינים? חברים, אנחנו ממשיכים בסרטון. זה חריקות, אלישמע. וואי, אלישמע שנייה מת, חברים. בקיצור חברים, מה אני אומר לכם? זה סרטון חדש שלי. סרטון ראשון שלי בערוץ. אשמח אם תשימו איזה עוקב ככה, איזה תגובה. גם לייק אני אשמח, וזהו, תהנו מהסרטון, מה אני אגיד לכם? חברים, נווה מאחורה לא מצליח להספיק את הקצב. אין, אחי, אני עם יד אחת ואני עוקף אותך. נווה נותן פייט, איזה פייט נווה נותן, חברים. נווה לא ידעתי שהוא יכול לתת כזה פייט. בוא ניתן גם אנחנו. נבו, עוקף את אלישמע. כן? הולך לבמפר, ראשי הנופל עם יד אחת. הולך בדרך להשיג את נווה. משיג גם את נווה חברים, גם את אלישמע, גם את נווה עם יד אחת. ואלישמע כאן, נצליח בקרב. חברים, אנחנו כאן, הנה הפארק כושר. אהלן חברים, זה אלישמע, השרירן שלכם. אני דפקתי לנבו את הטלפון. נבו, מה אתה עושה שכיבות זמירה? חברים, אנחנו כאן במקום של החושך. נוסע עם יד אחת עוד שנייה, אני נופל חברים. תראו מה אני עושה בשבילכם. וואי נבו, אין לזה קפיצים, נבו. מה? חברים, אנחנו כאן. עוד שנייה מתים. אלישמע דופק דאווינים כאן על הסרטון. אני אומר לך נבו. זה טעם בזה. אתה דפוק. הגענו למקום ללא מוצא, למה אנחנו לא נראה לי נצליח לרדת את זה, אי אפשר לרדת שם. אנחנו נמות נראה לי. מה עושים אחי? אז נראה לי אנחנו חוזרים. וואי חברים! מה? מה עושה אחי? איך אתה משוגע על זה? יא משוגע נבו! חברים, הם ירדו, נשארתי פה לבד. אז אני אאלץ גם לרדת. מה לעשות? נורד! איזה ירידה מטורפת עשינו הרגע. אז מה נשמע חברים? אנחנו ממשיכים בוולוג המטורף שלנו. ממשיכים כאן בשטח. חברים, יש לנו סיפוק כאן אם לרדת בירידה המטורפת הזאת ולהמשיך כאן בשביל המשעמם הזה. מה אתם אומרים? מה נעשה?
וואלה, אני לא יודע. אני אומר, נעשה את הירידה בשביל תוכן ליוטיוב. אנחנו ממשיכים כאן. ווואלה, היה קשה העלייה הזאת, לא אשקר. אבל יאללה חברים, אנחנו ממשיכים. אלישמע כאן עם משפטי הפתיחה שלו. עוד שנייה מת. ולעלות על המדרכה. וואי, איזה עלייה חברים. אנחנו ממשיכים פה. קשה ביותר. עם יד אחת עוד אני לא עושה את זה. קיצור חבר'ה, מה אני אומר לכם? לא אומר לכם כלום, זהו. שנייה, נתקעתי בלהישמע דפוק כזה שלא יודע לנסוע. ואני פשוט עם הרפלקסים של הברק שלי עצרתי את זה תוך שנייה. וואלה יפה אחי, מכובד שלך. וואלה מכובד אחי. יאללה חבר'ה, שמים גז, תוקפים את אלישמע ביצה הזה. וואי אחי, עוד שאני נתקע לך די כבר. וואלה חבר'ה, מלחמה. אלישמע הבוט הראשי עוקף אותי. מה לי שם, זה הסרטון שלנו להיום, ואנחנו נתראה בסרטון הבא, ביי ביי.